אל תבזבז את זמנך היקר, חרם על הזמן, כי לא תישאר כאן לנצח. שילכו בדרכי ישרים, שלא יהיו גנבים, שודדים, נועטים, יהיו ילדים טובים, פננים, זרע קודש ובריא מזלנו, פרחנים, שמחים, יתחתנו מוקדם, הבנות יינקו בחיק יראי השם, שהאישה תהיה רגועה, מאוזנת, שמחה ומחויכת, שלא נשב מול הנטפליקס יותר משעה שעתיים ביום, שלא נחלה ימינו מול המסך המטומטם, כי הוא אכל לנו את ימינו הכי יפים. תאיר אותנו השם מהתרדמה, שלא נחיה מתים בעמידה, שנחיה חיים הנקראים חיים באמת.